השבוע בסדר חברתי. צעדת האחד במאי, יריית הפתיחה למאבק החברתי המתחדש. כי האחד במאי שייך לכל ציבור העובדים, לכל מעמד הביניים, לכל אזרחי ישראל. מחותרות. רצו להביע מחאה בערב יום העצמאות ונכלאו. ואז ניגש אליי קצין, אמר אני קצין משטרה, אם לא תפסיק תעצר, ותוך כמה שניות התחילו לגרור אותי לניידת. לא שכחנו ולא ויתרנו על זכותנו לשוב לבתינו. רבבות בתהלוכת השיבה. אני רוצה להודות לכם על ההזדמנות שנתתם לי להיות כאן ולהשתתף בחלום השיבה שלכם. טקס אלטרנטיבי להדלקת משואות. יש דבר כזה. אני זה אהבה. גאה להדליק משואה זו מתוך הרבה כבוד למאבק אפור, ארוך ועיקש על דיור ציבורי. כולנו נגד גזענות, קמפיין חדש במסדרונות האינטרנט. יום אחד הבדואים מפסיקים להיות רומנטיקה ונהיים בעיה דמוגרפית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. באחד במאי 1887 יצאו פועלי העיר שיקגו להפגנה למען קיצור יום העבודה ולשיפור תנאי העסקתם. ההפגנות דוכאו באלימות על ידי המשטרה. אחד הפועלים הניף את חולצת חברו המוכתמת בדם, וכך נולד לו הדגל האדום, הסמל של מאבק הפועלים לשוויון זכויות וצדק חברתי. צדק חברתי הייתה גם הדרישה המרכזית של הציבור בישראל בקיץ האחרון, דרישה שלא תמיד קישרו אותה לדגל האדום. השנה צעדות האחד במאי היו יריית הפתיחה למאבק החברתי המתחדש. זה אולי התחיל ברוטשילד עם כמה אוהלים, עכשיו בכל הארץ מניפים את הדגלים ואנחנו... עדיין רוב הציבור לא כאן, השלב הבא יהיה שכולם יבינו שהם צריכים להיות באחד במאי, כי האחד במאי שייך לכל ציבור העובדים, לכל מעמד הביניים, לכל אזרחי ישראל. והמחאה של השנה תהיה שונה מהמחאה של השנה הקודמת. אנשים יבואו עם פחות ג'ל, יבואו עם פחות מחויטים ויבואו למאבק אמיתי. יש פה עשרי מלחמה ואנחנו כאן באים לזעוק את הזעקה של השלום ושל הצדק החברתי ושל המאבק הדמוקרטי של יהודים וערבים ביחד. במהלך השנתיים האחרונות הפגיעה בחופש הביטוי בישראל מחריפה. חוקים שאושרו בכנסת, כמו למשל חוק הנכבה, משרישים הלך רוח אנטי-דמוקרטי המחלחל גם אל המשטרה. בערב יום העצמאות קיבלנו דוגמה נוספת לפיחות במעמד חופש הביטוי, כאשר משטרת ישראל כיתרה את משרדי עמותת זוכות ומנעה מחברי העמותה לצאת לרחוב ולבצע פעילות הסברה במרחב הציבורי. אנחנו בסך הכל תכננו פעולת מחאה שקטה כדי להנחיח את הנכבה במרחב הציבורי דווקא ביום הזה, אבל השוטרים לא נותנים לנו אפילו לצאת מפתח הבניין כמו שאתה רואה. יובל הלפרין הגיע לאזור אחרי שהשוטרים כיתרו את הבניין והחליט להביע את מחאתו על ידי קריאה פומבית של שמות היישובים הערביים שאליהם הוקמה תל אביב. ההיסטוריה של יפו, אבו כביר, סומייל! אני איש משטרה ואני אומר לך, אני איש משטרה שאתה מצליח לסדר. איזה סדר? אבו כביר, סומייל! ואז ניגש אליי קצין, אמר אני קצין משטרה, אם לא תפסיק תעצר, ותוך כמה שניות התחילו לגרור אותי לניידת. מעמותת זוכרות נמסר כי בכוונתם להגיש תביעה ליועץ המשפטי לממשלה נגד המשטרה, לצד תביעה אזרחית שתכלול פיצוי כספי לכל אחת ואחד מהפעילים שנכלאו בערב יום העצמאות במשרדי עמותת זוכרות. אירוע נוסף לציון יום הנכבה, שגם הוא התקיים ביום העצמאות הישראלי, היה תהלוכת השיבה. תחת הכותרת עצמאות ישראל היא נכבה לעם הפלסטיני, יצאו רבבות פלסטינים תושבי ישראל בתהלוכה, והשנה אל שרידי הכפרים העקורים עמקה וקויקט שבגליל המערבי. מצוידים במודלים של הכפרים שנהרסו, ביקשו המפגינים להעביר מסר. לא שכחנו ולא ויתרנו על זכותנו לשוב לבתינו. גם השנה לא נעדרו מהאירוע פעילות ופעילים יהודים ששותפים למסר של השיבה. אני מחזקת את המאבק הצודק שלכם, שהוא גם המאבק שלי.
אני רוצה להודות לכם על ההזדמנות שנתתם לי להיות כאן ולהשתתף בחלום השיבה שלכם, שהוא גם החלום שלי. שמי ייתן וחלומנו המשותף יתגשם. חלום העצמאות של כולנו טרם התממש. נראה כי החלום לחיות בחברה שוויונית וצודקת הולך ומתרחק. כדי להוקיר את אותם אלו שעדיין נאבקים על החלום, מתקיים מזה 15 שנים טקס הדלקת משואות אלטרנטיבי, לא רחוק מהטקס המרכזי בהר הרצל. הכתבה המרכזית. בזמן שאזרחי ישראל ישבו מרותקים למרקע וצפו בטקס הממלכתי והרגשני של הדלקת המשואות, היו כאלה שבחרו לקחת חלק בטקס אחר, אלטרנטיבי, המכבד ומעריך את אותם דברים שהממסד אינו מוכיר. הטקס אלטרנטיבי לכיוונים שהחברה הישראלית הממוסדת הולכת אליה, הדברים שחשוב להם לציין כחשובים. אנחנו אומרים, אלה הדברים שצריך לציין, אלה הדברים שצריך לשפר, אלה הדברים שאנחנו רוצים לשתף את כל החברה הישראלית בהם. אני זהבה, גאה להדליק משואה זו, מתוך הרבה כבוד למאבק אפור, ארוך ועיקש על דיור ציבורי שהתחיל כמעט לפני שנה. בגלל הפרטה ובגלל שלא נבנו כבר 20 שנה דירות בדיור הציבורי, שהתחילה גם מכת פינויים וגם הרבה נשים מחוסרות דיור עם ילדים לא עומדות בקריטריונים על מנת לקבל בית. הטקס נערך בכיכר על שם אמילי גרינצוויג, שנרצח במהלך ההפגנה של שלום עכשיו ב-1983, ומהווה עבור המאות שלוקחים בו חלק את הטקס המרכזי. אני חושב שהטקס הזה הוא חשוב מאוד, הוא מייצג אלטרנטיבה, הוא מוכיח ומראה שלא כולם במדינה הזאת לא שפויים, ואני גאה להיות חלק מזה. אני גאה להיות נציגת הקואליציה ולהדליק משואה זו מתוך תקווה שבמאמץ משותף נהפוך את מדינת ישראל למדינה שתושביה עובדים מאוגדים עם ביטחון תעסוקתי ושכר הוגן. מדליקי המשואות שהוצאו על ידי הציבור אינם פעילים ופעילות מקשת רחבה של עשייה חברתית. אנחנו בתאיוש, תוך שיתוף פעולה הדוק עם ארגון רבנים למען זכויות אדם, עומדים לצידם של הפלסטינים הכפריים במאבק על זכויותיהם הבסיסיות ביותר כבני אדם. חופש תנועה, זכויות קניין והזכות לביטחון. כשבטקס הממסדי מוכרים אנשי צבא, ויש גבול בוחרים לתת במה דווקא לאלו שאמרו לא לממסד הצבאי. השנה שלושתנו סירבנו להיות חיילים וחיילות. סירבנו לרבוש, סירבנו לדכא, סירבנו לתחזק את המדיניות המפלה בשטחים הכבושים, סירבנו לראות, סירבנו להתחייל, וסירבנו להחליף את ערכינו בערכים מיליטנטיים. אז נתן אל המדריך, הוא כזה אלוף, הוא לימד אותנו את המשחק הזה, אם היה לי לוף. זה אני, אלי טובברטו ואסף המצאנו בשבוע סדאות. לא משנה, הוא סיפר לנו על הצבא וכל זה, שנכון שלפעמים קשה, יש לו שני בני דודים במתכל תותחים, וגם שנהרגו לו כמה חברים כאלה שלמדו איתו במכינה, זה רק גרם לו יותר להיקשר למדינה. תנועת יש גבול הוקמה עם פרוץ מלחמת לבנון הראשונה ונפחה לבית עבור תנועת הסרבנים משמאל. הטקס האלטרנטיבי הוא רק חלק מעשייתה. יש מספר הישגים ליש גבול ב-30 השנים האחרונות. הדבר הראשון והכי חשוב הוא שאנשים למדו להגיד לא ולא מוכנים ללכת לקחת חלק במלחמות של ברירה. אז אם גם אתם חושבים שטקס הדלקת המשואות המסורתי כבר אינו נותן מענה לישראל של היום, דעו שיש חלופה. ולנושא אחר, גזענות נגד כולנו, כולנו נגד גזענות, הוא קמפיין שעלה בימים אלו לאינטרנט, ומעלה את המודעות לנושא גילויי הגזענות בחברה הישראלית. הקמפיין הוא בהפקת המטה למאבק בגזענות ושותפות שרקה, הכוללים כ-50 ארגונים הפועלים נגד גזענות בחברה הישראלית. סיפור מעניין העניין הזה עם הבדואים. איזה ילד לא אוהב את זה? מדבר, גמלים, אוהל, סופות חול, נדודים. מצית את הדמיון. יום אחד
הבדואים מפסיקים להיות רומנטיקה ונהיים בעיה דמוגרפית. פתאום התעוררו כל מיני אנשים. החליטו שאת הילדים שלהם הם לא שולחים לבית הספר. הם לומדים שם שחורים. אתיופים אני מתכוון. אבל אנחנו קוראים להם המסתננים. המסתננים האלה, חלקם הם ילדים וילדות. הרבה פעמים בלי ההורים שלהם מגיעים לאלת, בעיריית אלת, לא אוהבים את זה. אז הם המציאו שם מדיניות ביחס אליהם. הם הקימו מסגרת נפרדת מחוץ לתחום השיפוט של העיר. כי היחס הגזעני הזה כלפי הסטודנטים הערבים בצפת מחלחל לתוך החברה ומתיישב בכל מקום ומשתולל והופך ללגיטימי. ואם לא נשמר מפניו ונוקיע אותו ונלחם בו, יום אחד זה יפגע בכולנו. גזענות נגד כולנו, כולנו נגד גזענות. ולפני סיום, וגם כאלטרנטיבה, ביום רביעי, 9 במאי, התקיים יום הסטודנט האלטרנטיבי באוניברסיטה העברית כמענה לאותם סטודנטים המודרים מיום הסטודנט של אגודת הסטודנטים ובקריאה לחברה שוויונית וצודקת. לפרטים נוספים, חפשו בפייסבוק יום הסטודנט האלטרנטיבי. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.